שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר על מערכת מודל. הפעם נעסוק בתקן הסקורם, פעילות מסוג סקורם, כיצד ניתן לייצר אותה ולהוסיף אותה לקורס קיים, למרחב לימוד קיים. תקן הסקורם נועד להקל על מורים ותלמידים לצרוך תכנים אשר נוצרו בעזרת כלי יצירת תוכן רבים. להלן כלי ליצירת תוכן מסוג סקורם, כלי מקוון, זה השם שלו, אקסרט. ניתן לייצר בו תוכן שנראה באופן הדומה למצגת, מבחן, אוסף של שקפים, שקפים משובצים בתמונות, שאלות קצרות, סרטונים, רכיבי פלש, מאוד דומה למצגת. ישנו כלי שפועל מתוך המחשב האישי שלכם, לא מתוך אתר אינטרנט, יש להוריד אותו למחשב וליצור איתו תכנים. תוכנה בשם EXE. תוכנה נוספת גם שמייצרת חבילות סקורם, פעילויות סקורם. אתם יכולים לראות את היררכיית השקפים, הפעילויות. הרכיב מייצר פעילות סקורם עם רכיב פלש מובנה. קיימים מאגרי רכיבי סקורם ברחבי האינטרנט אשר עונים על תחומי דעת שונים. שימו לב, קיימות גרסאות שונות של סקורם. מערכת מודל תומכת בדרך כלל בסקורם מסוג 1.2 וסקורם 2004. אני בוחר להוריד את אחד מהרכיבים, איזושהי פעילות. בחרתי תרגול מסוים. אני מוריד את חבילת הסקורם אליי למחשב. הן בדרך כלל חבילות מסוג זיפ. אחרי שהורדתי את החבילה אליי למחשב, אני חוזר לקורס שלי. הפעלת עריכה. בקורס המסוים קיימות מספר פעילויות סקורם שהעליתי מבעוד מועד. אלה פעילויות סקורם בתקן סקורם 2004 וזו פעילות בתקן סקורם 1.2. אני מוסיף פעילות, חבילת סקורם. שימו לב, המערכת כרגע היא מודל בגרסה 2, אך גם בגרסה 1.9 הפעילות זהה. פשוט מעלה קובץ מהמחשב, מעלה קובץ. מנגנון העלאת הקבצים במודל 2 השתנה טיפה, אך במודל 1.9 פשוט היינו לוחצים על בחר קובץ ובוחרים את הקובץ, די דומה. בכל מקרה אני ממשיך. מייתיק את השם של הפעילות. פעילות סקורם. יפה. כותרת של הפעילות. תוכן. למעשה התיאור זה איזשהם הנחיות לתלמידים. אפשר להגביל אותה בזמנים. לפעילויות סקורם תמיד יש הגדרות נוספות.
כל מיני הגדרות, לא הייתי נוגע בהם בשלב זה, רק אחרי שאתם קצת יותר בקיאים ביכולות של רכיב הסקום. שמור שינויים והצגתם, שמירת שינויים והצגתם, כן. יפה. הפעילות עלתה למערכת, אני יכול תמיד לבחון אותה או במצב תצוגה מקדימה או במצב של פעילות רגילה אמיתית. ההבדל הוא בעיקר קשור לתכונות של רכיב הסקום. פעילות רגילה תעקוב אחרי השלבים שלנו וההתקדמות שלנו בפעילות, בשקפים השונים שמרכיבים את הפעילות, וגם הציון שיתקבל בכל שקף ישמר במנגנון הדוחות וההתקדמות הכללית של התלמיד. אני בוחר בתצוגה מקדימה, אכנס לפעילות. אלו הם השלבים השונים של הפעילות. פעילות מתחילה, אני את התפריט מצמצם ואת מנגנון הניווט אני מעביר למטה. למעשה אני חושב שעדיף לעבור למצב של תלמיד, כדי שאפשר לראות את כל הפעילות בצורה יותר ברורה, בלי שהמשבצת פה בצד ימין תסתיר. אני יכול להתקדם. שקף של שאלות, שאלות רב ברירה. אני מתקדם הלאה. חזרתי לשקף הראשון, חוזר שוב לשקף השני, עובר לשקף השלישי. שימו לב, יכולת לגרור תשובות או להתאים צווים כלשהם, וגם תיאור של חלקים, בסופו של דבר איזשהו מבחן קצר. לבדיקת ידע וסיום. אני פותח פה את התפריט ניווט הצדדי, ובו אתם יכולים לראות שהתבצע מעקב אחרי התלמיד, אחרי הסטודנט, מה הוא הצליח ומה לא, איפה הוא עומד בכל שלב. הדיווח נשמר במערכת מודל וזמין למורה כדוח. זו הייתה למעשה היכולת שלנו להוסיף פעילות סקום ואיזושהי התנסות ראשונית בפעילות מיד לאחר שהיא עלתה למערכת. כיבוי עריכה. כן, זו הפעילות שנוספה. אתם יכולים לראות שהפעילויות מופיעות לסטודנטים, לתלמידים, כקישורים בעמוד הראשי של המערכת. לסיכום, חשוב לשים לב שקיימות פעילויות בתקנים שונים, סקום 1.2 וסקום 2004. ניתן או לייצר אותם בעזרת תוכנות מקוונות או כאלו שאינן וניתנות להוריד למחשב, דומה לתוכנת יצירת שקפים ומצגות פאורפוינט, או לחילופין למצוא פעילויות מוכנות מראש במאגרי אינטרנט של פעילויות סקום.
בברכה ובהצלחה.